הציבור היקר, ברוך הבא, לנעים זה לראות ישראל, רבי משה חבושה, שהערב הזה נכון לנו בעזרת השם, הדרן המלאך של סיום שירת הבקשות וניצחו בהדרכתו של החז"ל רבי משה, עם התזמורת היקרה פרקתנו, שגם היום נבצר מאריאל כהן בן אביבה לא להיות איתנו מנהל התזמורת. מכאן נאחל לו רפואה שלמה בעזרת השם.
בר יוחנן
רבותיי, רבותיי, להשתתף. אתם עושים את הבקשות, הקהל עושה את הבקשות, לא אנחנו. תשתתפו, אנא מכם. תודה רבה. לא מכירים הכל. מי שמכיר, ישיר. מי שלא מכיר, ילמד, לאט לאט. הם לומדים, כן. אוצח, ופשוט עילה.
Yeah.
Yeah.
איציק, איציק, איציק. רסט, רסט, עברך. Thank you.
ישראל, תסדר מקום.
מתחיל את עוזר. ברוך הבא, ברוך הבא, ברוך הבא. מוריי ורבותיי, קהל הקדוש ונכבד, הוא נבצר לעת הראשון לציון, הגאון הרב יצחק יוסף להגיע, ובעזרת השם, לאחד הפעמים הבאות, אנחנו מקווים שיהיה איתנו, שהקדוש ברוך הוא ישלנו רפואה שלמה, ואנחנו נהיה טובים, ואנחנו נשאר, ונמשיך להגיד פה, אתה צריך לעשות עוד בכדי שהוא יגיע. זאת השם, זאת המציאות. טוב, בראש ובראשונה, מוריי ורבותיי, אנחנו רוצים להודות למי שאמר והיה העולם על תקופה כל כך נפלאה של כל עונת שבעת הבקשות. והדרכתו של נעים זמירות ישראל, החזן רבי משה חבושה. יחד עם התזמורת הנפלאה, על הגנים הנפלאים, השם ישמור אותם, פיר קטינו, ופעם אחת אפילו עם הנפלאים. תודה רבה לכל החזנים הנפלאים שליוו אותנו גם בכל העונה כולה. יחידה, ברשות הרבנים הגאונים, השם ישמור אותם, כל אחד כפי כבודו ומעלתו. תודה רבה גם לשלום אריאלי, שלא נמצא פה, אבל היום משה החליף אותו. תודה רבה שגם הוא ליווה אותנו ותיעד את כל העונה הנפלאה הזאת. אנחנו רוצים להודות לגבאים הנפלאים של בית הכנסת ויומר אברהם לעדת הצ'רמוקלים, רמי עג'מי, שנמצא פה, שבעצם שם זה הבית שלנו, פה אנחנו עורכים. פה אנחנו עורכים, אבל כן. בית הכנסת לא מפעלים, ירחו אותנו כאן לעשות את הסיום, וגם להם אנחנו רוצים להודות לרבי יצחק מזרחי ולבנו יעקב, השם ישמור אותם, שנתן סיום של העולה הנפלאה הזאת. וברשותכם, מוריי ורבותיי, אני רוצה רק לשמוע כמה מילים למה הרב צביקה הפתיע אותי, אז אני חייב כמה מילים לרב צביקה כהן, וגם להודות לו. שליווה אותנו, סייע לנו, תמך בנו, עודד אותנו, רומם אותנו ודחף כל הזמן את העונה הנפלאה הזאת, הרב צביקה כהן, כמה מילות תודה וברכה שלך בכבוד. רוצים בקיץ, בקיץ. גם בקיץ. צביקה, עוד להיות בקיץ. תודה רבה לכולם. ושוב. הרבנים החשובים, הגאונים שנמצאים איתנו, שר הדתות, חבר המועצה, הרב צביקה, הרב חבושה, שהוא אהוב על הציבור, אהוב עלינו, הגבאים המסורים, המכובדים והמיוחדים, שבאמת לא נותנים בנוח, וכולכם אתם ברוכים תהיו. אנחנו לא עושים מסיבת סיום, וזה לא מסיבת פרידה, זה מסיבת התחלה. מוריי ורבותיי, עכשיו סיימנו את ספר שבועות, מתחילים את ספר ויקרא, קורבנות. זה הקורבנות. אנחנו מתכוננים לשירים ולתשבחות של בית המקדש, הוא נמצא כאן בקרוב בעזרת השם. אנחנו מתפללים בעזרת השם, לטובת עם ישראל, לטובת חיילי ישראל. ושיחזרו הביתה כולם אומרים לשמר קרוב, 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 קרוב. זה זמן של גאולה, זה זמן שאנחנו בערב פורים נהפוך, הכל נהפוך לטובה בעזרת השם לטובת עם ישראל. ואני אומר באמת, הציבור הזה, אתם הספרדים, ראויים לדבר הזה. אין ספק, ראויים לדבר הזה, ושתמך צודק ונכון, וזה, אנחנו היום מכוננים את התוכנית העתידית, אבי, והצוות שלנו, נמצאים איתי במשרד, בעזרת השם אנחנו נדבר על קדימה. וזה מסיבת התחלה, לא סיום. אני מתברך את השר שמתפנה לעבר לבוא, להיות איתנו ולעזור ולראות על כשגרו מאורה, במחשבה, בתקציב, בהיגיון, בתכת, בקדימה, בעזרת השם. ברוך תהיה תודה על הכל. ובצליק הגרו את מה שלא תהיה לזור, תהיה את הנושא הזה. תודה רבה, תודה רבה, צביקה כהן, יישר כוח גדול. בסדר גמור, רבותיי.
שוב, תודה רבה לכולם, לכל הקהל הקדוש והנפלא הזה, שבעזרת השם כולנו תפילה, תפילה גדולה לבורא העולמים, שהקדוש ברוך הוא ישמור את כל החיילים היקרים, ישיב את כולם לביתם בריאים ושלמים, רפואה שלמה לכל החולים והפצועים, ולכל החטופים שיחזרו לביתם במהרה בשלום בימים השם. ושנזכה לראות בבניין בית המקדש במהרה בימים אמן. קדיש שירה וזמרה. קדיש שירה וזמרה והיה באחד. מתי? קדיש שירה וזמרה מתי? 300. גם אמרים תהיה. 300, קדיש שירה וזמרה. 1,000 שקלים, קדיש שירה וזמרה, קדיש שירה וזמרה, 1,000 זכה. מה זה קדיש שירה וזמרה? תזמין את כבודו לקדיש, קדיש שירה. מי שברך לאבותינו הקדושים, אברהם יצחק ויעקב, הרב משה כהן שזכה בקדיש ב1,000 שקלים, הוא מזמין אותי. הקדמה הולך יתר, זכה יתר, יזכה לשנים רבות ויום פורים שמח, וכל משפחתו, כל הקהל הקדוש הזה, וכן יהי רצון בנו, מה? Thank you.
Sin el río, la herida.
Love.